הרעיונות האלה מאוד חשוב לגרות את הרעיון מגיל מאוד צעיר, זה עוזר למוח לפתח את הראייה שקיים, את הצמדי הראייה, למצוא דרכים לעקוף את הבעיה לפעמים. אנחנו יכול להחליט לרפא את מה שקיים, אין מצב כזה עדיין לצערנו, אבל אנחנו כן יכולים לחזק את צמדי הראייה, לתת לו אסטרטגיות אחרות, גם ילד שהוא עיוור ויש לו אסטרטגיות, הוא יכול להתמודד.